אז בעזרת השם אנחנו חוזרים לסידור הירח החדש, אנחנו בעמוד 191. סיימנו משם ומתח לצדיקים, ואנחנו הולכים לברכה הבאה, תשכון. יכוון להמשיך אור מאור זאת כל פרק מג' פרקין, שהם ג' מלאכים דהוד, שהם בגה, דפרצוף נאי, דאחו פנים דפנים, דפרצוף חוב וחוג, דפרצוף חוכמה, דקטר דבינה, דמאו בן דבן. להמשיכו עם ההוויות המנוקדות, קובוץ, להעלותם, להוציא מפיו דזל, לתנא ונשיקה לפיה, נקודת הפנים דנוג, אחו פנים ליוד ספירות, כל ספירה, לא, זה אור פנימי. אור פנימי ליוד ספירות, דכל ספירה, קו שמאל, בגה, דאחו פנים דפנים, דמאו בן דבן, דנקודת הפנים דנוג. למה הוא קורא לזה ג' מלאכים דהוד שהם בגה? על מה אתה שואל? על השורה הראשונה שהם ג' מלאכים דהוד שהם בגה. איפה מלאכים? למה אפשר בזה? אין לבין המלך. לא? אבל אני זוכר נכון. זה חג התנאים. שבע מלאכים דהוד. כן. בונה ירושלים, כן? נכון, אני לא מכיר את זה לפני דקה. לא ראינו את הנושא הזה לימד המלאכים. בונה ירושלים. רגע, אנחנו מתחת לצדקי. זה הקשר פה. כן, לא צריך להיות ג' כלים. זה כבר נשמע את הרגע לי. ג' כלים. חשבתי ככה. במקום ג' פריקים ג' כלים? לא, במקום ג' מלאכים ג' כלים. במלאכים? מה קשור מלאכים? חבר'ה, לקום. טוב. גם יכוון להמשיך אור מאור גר דכל פרק מג' פרקין שהם ג' כלים דהוד הנזל ארבנים דפנים דזה להמשיכו עם ההקיה בניקוד קובוץ להורידו להוציאו מפיו דזה נתנו בנשיקה לפי הדנוק אור מקיף ליוד ספירות דכל ספירה דקו שמאל בגה דנקודת הפנים דפנים דנוק. בסדר, אז זה בעצם שני הפסקאות האלה, אחד זה הראשון זה לאור פנימי ההוויות, והשני זה לאור מקיף, שזה האקיה, נכון? אז בשניהם אנחנו מדברים מההוד דזה לבגה דנוק, בסדר? דרך אגב, אני לא יודע מה המקור של המושג הזה, אבל כשאני למדתי את הסוגיה הזאת לפני שנים, אז אנחנו קראנו לזה נשיקים שניים. כאילו שיש את הסדרה הראשונה של הנשיקים, שזה תשע ספירות ואז השובר רביעי ומכניע זדים לכתר, זה נשיקים ראשונים, וזה אנחנו קוראים לזה נשיקים שניים. אני לא זוכר מאיפה בא המושג הזה, אם זה מהשמן ססון או... אני לא זוכר בדיוק, אבל ככה אני למדתי שקוראים לכל המערכת הזאת שאנחנו עכשיו נמצאים בה. אתה הולך להוציא את הסידור הזה עוד הפעם? בעזרת השם, בעזרת השם. אני רוצה לשאול אותך, בספירות, אתה רואה כאילו בספירה 18, שהם כאילו אין סדר, זה לא כאילו כתר עד מלכות, מלכות עד כתר, זה כאילו אני לא... צריך להבין, יש לי פתאום פעמיים יסוד, אתה מבין אותי? אין איזה סדר, אני לא רואה איזה סדר בספירות שם. של הנשיקין? של השבע האמצעיות, כאילו. אז היית צריך בשאר הכוונות, אז היית עוזר. אתה יודע מה אני מדבר. הבנתי מה שאתה אומר. אז... למה מתחילים דעת? אם אתה לא רואה סדר, סימן שאתה לא חזרת על הדברים שאנחנו דיברנו. כי זה מאוד מאוד מסודר. יש לך... בכוונות שלי. לא יודע מה הכוונות שלך, לא יודע מה הכוונות שלך, אנחנו עכשיו לומדים פה, אנחנו לא לומדים את הסידור שלך. לא, אבל זה שני מוסי עשה זה. שמע, אני לא עכשיו הולך להתחיל להסתכל בסידור שלך ולמצוא את ההבדלים, בסדר? תהיה איתי. יש לנו, אני חושב שזה אותו דבר גם בסידור שלך, בסדר? יש לנו 10 ספירות של הזה והנוג, שאנחנו מעבירים מספירה לספירה. מתחילים מחוכמה, מגיעים עד ליסוד, ואז עושים את הכתר של הנוק. זה שובר רובים ומכניע זדים,
כן? כן. זה הכתר. ואז אחרי שובר ומכניע זה דין. אז שמע, אז עכשיו זה היה הנשיקים ראשונים. עכשיו זה הנשיקים השניים, זה עכשיו על מה שאנחנו מדברים. אז בנשיקים השניים, הדרך זה תנהי, דהיינו, תפארת, הוד, תפארת נצח, הוד, יסוד, אבל זה הולך מלמטה למעלה. אז מתחילים מהיסוד, אחר כך הוד, אחר כך נצח, ואז בסוף תפארת. אוקיי. בסדר? כן. זה מסודר. זה לא שזה לא מסודר. אז עד יסוד. יש סדר של מחוכמה עד יסוד. וכתר. אחר כך זה הכתר, בגלל שאחרי שסיימנו את הגוף, אז אנחנו יכולים לבש את הכתר, כמו שהסברנו, נכון? התיקון של הכתר שבא בסוף. ואחר כך יש לנו אחד נשיקים שניים, שזה תנהי, דהיינו הנוק שהיא כנגד הנאי דזה. שם התיקון מלמטה למעלה, אבל זה לא שזה לא מסודר. יש סדר. הבנתי. אז חלק אחד זה זה, וחלק אחד זה נוקבה, והכתר מפריד ביניהם, וזה נשיקה ראשונה. לא, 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 לא. גם הנשיקים הראשונים, גם הנשיקים השניים, זה מהזה על הנוקבה. זה לא שחלק אחד זה זה וחלק אחד זה נוקבה. בכל אחד מהברכות יש לך זה ונוקבה, זה ונוקבה, זה ונוקבה. אז הראשון זה תיקון הזה? למה קראת האחרון, אמרת לי תיקון הנוקבה? לא אמרתי תיקון הנוקבה. או הבניין הנוקבה, לא יודע איך קראת לזה. נשיקין, נשיקין. יש תיקון של הכתר שבר רביעים מכניע זדים. בגלל שהמינים והזדים עשו פגם לכתר, אז כשאנחנו מברכים את הברכה של שובר רביעי ומכניע זדים, אז אנחנו מכוונים לתקן את הכתר, מה שהם פגמו. נכון, אבל הראשון. אתה מסכים? כן. תעשה עליית נשמה רגע, תבדוק עם הרמח"ל בגן עדן, אם הוא מסכים גם כן. כי אני עכשיו עושה כללים בשבילך. כן, כן. כן, זה הרבה כוונות של האריזל וגם כוונות של מכניס מהבן איש חי, של רכי דמות וכאלה, וזה לא ממש... גם מביאים לסידות. טוב, בסדר? אנחנו בשורה האחרונה פה של העמוד 191. כוון לעלות פנימיות בגד המלכות, דקללות האצילות, להלביש חיצוניות בגד הנאי, דקללות האצילות, העומדים עתה במקום חגה, דקללות האצילות. מה אומר? זה העלייה משלוש לשלוש, נכון? אז איפה אנחנו עושים בעלייה משלוש לשלוש? מלכות דקללות האצילות. עולה למעלה. בסדר? אז בגלל שאנחנו בעוד, אז זה בגה. ממשיכים? הברכה עצמה, תשכון. בסדר? אז אמרנו בכיסא דוד עבדך במרד לתוכת אחי, נכוון להתפולל למשיך בן יוסף, שלא יהיה רגע לנו על ידי ארמילוס הרשע. דיברנו על זה, נכון? כן. יפה. אז... מה למנדה? יש כאלה אומרים שהוא כבר מת. מי אומר שהוא כבר מת? יש כאלה אומרים, אני לא אסיים שמות, אבל יש כאלה אומרים שהוא כבר מת. אני לא יודע מי אמר את זה. מישהו, אני לא רוצה להיכנס לשמות, שהוא אומר, משה בן יוסף, זה היה בבשר. ישן מאוד. ככה, לא, תשמע. אתה יכול להגיד על הרבה צדיקים שהוא היה מבחינת משיח בן יוסף, מבחינת משיח בן דוד, אומרים את זה על מלא צדיקים אומרים את זה. אבל זה לא אומר שעכשיו אין משיח בן יוסף, בדור שלנו. לא יודע מי שם אותו להיות המשגיח שאומר שיש או שאין. אז ואם מישהו יגיד לך שזה היה בבא אלעזר, נגיד, סליחה על השאלות המוזרות, אין לי בעיה, שיגידו מה שהם רוצים, אבל יש גם עכשיו אחד. חייב להיות. טוב, אז אני מתפלל כפשוטו שלא יהרג משיח בן יוסף. כן. הכוונה על הערת משיח בן יוסף. זהו, זה גם מה שזה שואל. מה למד אמר שזה הערה? הפירוש שאומר שכל פעם יש מישהו. שיש איזו נשמה קיימת של משיח בן יוסף. שעוברת מצדיק לצדיק. כן. כן, עכשיו, מה שאנחנו מפחדים שהיא תיהרג, הכוונה שהיא תתבטל. לא, שהיא תיהרג ממש. אני לא חושב. אז מה, שאותו צדיק יהרג? כן, אותו צדיק שהוא זוכה לבחינה הזאת של משיח בן יוסף של הדור, אז הוא נמצא בסכנה. אבל למה לפחד? למה לפחד? זה יעבור למה. ככה אני מבין את זה. אני יכול לשמוע שיש פירושים אחרים, אני לא אומר שהפירוש שלי זה הפירוש היחיד, אבל לי זה נראה פשוט. למה לפחד? שזה יעבור למשיח אחר? מה? מה זאת אומרת? אם יש לך אחד שהוא צדיק גדול בדור, עד כדי כך צדיק שהוא זוכה לבחינה של עיבור של נשמת משיח בן יוסף, אז מה, לא תתפלל עליו? על מי תתפלל אם לא על הצדיקים הגדולים ביותר של הדור? לא יודעים מי זה, אבל מתפללים עליו. אבל אם הוא נתון לקטרוג הזה, זה אומר, זה יפריע לו בתפקיד, זה לא רק רחמנות על הצדיק הזה.
יש לו תפקיד לעשות, ותמיד התפקיד הזה מופרע על ידי ארמינוס הרשע. לפי דברי הרב, אני מבין שיש תמיד מעומדים למשיח בן יוסף, או שהם כמו בחינה של משיח בן יוסף, אבל משיח בן יוסף הנמשך משמיים, קבל את הזיץ, כן? זה הסכנה איתו. אז תשמע, אצלי אני לא עובד עם זיצים. זה לא הדרך אצלי. אני חושב שזה עניין של עיבור, שזה הולך במדרגות. דהיינו, אחד שהוא במצב שהוא יכול לקבל את העיבור של משיח בן יוסף, אז אם הוא עושה פעולות מסוימות, אז הוא מתחיל לזכות לעיבור של הנשמה הזאת, וכמה שהוא יותר פועל באותם דברים שמשיח בן יוסף צריך לפעול בהם, אז ממילא הוא מקבל יותר ויותר את העיבור הזה, זה מתחזק בו. ואז הנשמה הזאת יכולה יותר להעיר בו ויכולה יותר להתגלות בו. אז זה, כן, זה לא שזה פתאום ככה, או, כן, אתה לא קופץ מ-0 ל-100 בבת אחת. לאט לאט, צריך לבנות את ה... ככה אני מבין את זה, אבל זה בסדר, יש כל מיני... יש, סתם ככה, יש איזה רב אחד שאמר שהמלחמה הזאת של הגוג ומגוג, של משיח בן יוסף והארמינוס הזה, זה מה שקורה עכשיו באינטרנט. יש כאלה שאומרים שכל האינטרנט זה הקליפה, אבל הוא אומר שגם החלק הטוב, גם משיח בן יוסף, זה גם כן באינטרנט, זאת אומרת, כל הקדושה שיהיה שם, וזה כאילו המלחמה, זה כאילו מי שולט ב... במרחב הזה הווירטואלי. אז הוא הפך את המלחמה במועד לסייבן. כן, כן. אז הוא אומר שכל הדברים של הטומאה, זה ארמינוס הרשע, וכל הדברים של הקדושה זה המשיח בן יוסף, וזה כאילו המאבק, זה כאילו מי... אני חושב שצריך לחזור לדבריו. נחמד מאוד, אני חושב שזה איזה רב אחד... גוג זה גוגל. כן, כן, שמעתי גם את זה. ארמינוס הרשע זה יוטיוב. טוב, בואו נמשיך. מה? תשמע, הכל יכול להיות, אבל בכל אופן, כן, יש... אני קשה לי לחשוב שהנביאים דיברו על עולם ההייטק, כן, בתור גאולה של ישראל. לא, כי עכשיו אני בעצם מבין למה הוא אומר על משיח שהוא יכבוש את העולם בלי יריעה קטנה, כי זה מלחמת סייבר בעצם. בסדר. לא, אני אגיד את זה קצת אחרת, שזה יותר יתקבל בשכל אצלכם. אני רואה שאתם לא בדיוק הבנתם את מה שזה. יש, בוודאי שיש פה מלחמה רוחנית. זה לא להגיד את זה, להגיד שזה רק זה ולא מלחמה רוחנית. ודאי שהכל מתחיל מהרוחניות. אין ספק בזה. אבל השאלה זה איך זה מגיע, איך זה מתגלה בעולם הזה. אז יש צעד שיש הרבה אנשים שמפחדים מלחמה בפשטוס, כן? שמטוסים ופצצות וכל מיני זה, כל מיני דברים כאלה. כן? ויש כאלה שאומרים שהמלחמה זה רק ברוך ניוס. אז הרב הזה הוא אומר שזה ברוך ניוס, אבל הגילוי של זה בגש מיוס זה מה שקורה באינטרנט. שזה, לא שזה רק שמה, ברור שזה השורש של זה ברוך ניוס, אין ספק. מבחינה של הגילוי, של איך אנחנו יכולים לראות את הדברים, אז הוא טוען שבאופן כזה זה הגילוי של זה. מה? אני חושב שיש בזה משהו. אני לא הייתי אומר לבטל את זה. אתה רואה שיש מלחמה שם. אתה רואה שהרוח של הטומאה שם מתעוררת באופן מאוד, הרבה יותר מאשר במקומות אחרים. יש לזה איזשהו משהו. טוב. בן עמי. עליכם השלום. טוב, אז בחתימה של הברכה, ברוך אתה השם, להמשיך אור מגר וזאת, אור פנימי, כן, אך פנים דפנים, דהוד, דזיים, ההוויה ועקיה בניקוד קובוץ, צריך להיות קובוץ, לא קיבוץ, דרך פיו, דזה, לתנוע בנשיקה לפיה, אור פנימי ומקיף, ליוד ספירות, דקול ספירה, דבגה דנוק. סימנת? סימנת את היוד של הקיבוץ? את היוד של הקיבוץ? היוד שהפכה את הקיבוץ להיות קיבוץ. היוד הזאת היא להוריד? כן. האמת חשבתי שיש פה מסר מרבנו. תשמע, אין ספק שיש פה מסר מרבנו. אין ספק. הקיבוץ הקדול. היוד שהפכת את הקיבוץ להיות קיבוץ. טוב, מה קרה? לא יודע.
אה, אשריך. תעשה פעם הבאה סימן מבחוץ, אז יהיה לך יותר קל למצוא את זה. כן, אצלה הוא יכול אצלך אולי שבשם. אני ידעתי שאני, אין לי בכלל. אז אתה תכתוב את השם שלך. אם כל אחד, אם כל אחד ישים לעצמו איזה מדבקה מבחוץ, אז יהיה לכם יותר קל למצוא את ה... למצוא את זה ב... טוב, רבו יסי, בואו איתי, אנחנו ב-193. 193, יכוון להמשיך אור מאור זד, לכל פרק ג' פרקין שהם ג' כלים צריך להיות, נכון? תבדוק רגע, לנצח. לא, תבדוק עכשיו באמת בעלים, אולי באחד במוקד ג' כלים, דנצח, שהם חכה, דפרצוף נאי, אור, פנימי, אחו פנים, דפנים, דפרצוף חוב, חוק, דפרצוף חוכמה, דקטר, דבינה, דמה, דבן, דמה. להמשיכו עם ההוויות המנוקדות, חיריק, לעלותם, להוציא מפיו דזל, לתנא מנשיקה לפי הדנקודת פנים, דנוק. אור פנימי, ליוד ספירות, דקול ספירה, דקו ימין, חכה, דאור פנימי, דפנים, אחו פנים, דפנים, דמה ובן דמה, בגלל שזה חכה, דנקודת פנים, דנוק. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שעכשיו, אתה זוכר שדיברנו בשיעור הקודם לגבי הקשר בין הכלים לפרקים, שאמרת שיש כאלה שיסברו את זה, אז כאן זה נראה על דרך אחת שזה מאוד דומה. זאת אומרת שכן יש להם איזושהי אשמחת לגבי זה כתוב, הנה, דכל פרק מגימל פרקים שהם גימל כלים, זה מה יערה. כן? אם הוא אומר שמגימל פרקים שהם גימל כלים... אני מסכים שזה השיטה של הסידור, אבל אני אומר שבאריזל ובראשה, שאתה לא רואה את זה. בסידור ברור שזה ככה. אתה מביא לי ראייה לסידור מהסידור, באמת. לא, אני חשבתי שאתה מתכוון, כאילו לא ראינו עד עכשיו את הנושא של הקשר בין פרקים לכלים. לא, זה שיטה לכל אורך הסידור, אבל אני אומר שבאריזה לא ברשש, זה לא נראה ככה. הסידור זה השיטה של הסידור, זה מה שאמרתי. אתה יכול להראות לי כאילו איך הכוונה עובדת, מה, אתה מכוון פה, כאן, זה לזה, זה לזה, לזה, לזה? הנצח הזה נכנס לנצח דזה. ומה הנצח דזה, הוא מתחלק לחכה דנוק. טק, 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 טק. כאילו מהנצח בימין למטה זה עבור לחוכמה של למעלה? כן, הנצח דזה הוא בעצם בראש התחת. הנצח דזה, הפרק העליון שלו הוא בחוכמה דנוק. הפרק האמצעי שלו בחוכמה דנוק, חסד דנוק ונצח דנוק. כן? פרק, למי אמצעי? זה לחל הקטנה. עליון אמצעי ותחת. יעקב הרחל. כן, כן, כן. בסדר? טוב, בעניין הזה של אם אתה רוצה להגיד, אם אנחנו רוצים להגיד שזה הולך על העניין של כלים, כלי פנימי, אמצעי וחיצון. אז בשאר השמות שקצת למדנו בהתחלה של הלימוד שלנו, מה אנחנו ראינו? שההי האחרונה נכנס בכלי החיצון, והוו נכנס בכלי האמצעי, והקי והיוד נכנסים בכלי הפנימי. אז אם ככה, מכוונים שהפרק העליון זה הכלי הפנימי, זה משפיע על החוכמה דנוק, אז לכאורה צריך להיות שהוא משפיע על רק יוד. והכלי האמצעי שמשפיע על החסד דנוק היה צריך להשפיע רק וו. והכלי החיצון היה צריך להשפיע רק ה. יכול להגיד שזה, אחרי שזה, שזה מה שהם משפיעים, אז כשזה מגיע לנוק, אז כל אחד זה הוויה שלמה בפני עצמה בשביל הגימל כלים שלה, של אותה ספירה. בכל אופן, זה לא כתוב ככה, אז אני לא... פעם הייתי מכוון ככה, עכשיו אני מכוון פשטות, מה שכתוב בסידור, בלי נדר. פחות או יותר. חוץ משינויים קלים. גם יכוון... אתם איתי? רבו יסי. גם יכוון להמשיך אור מאור גד, כל פרק מג' פרקין, שהם ג' כלים דנצח הנזל. ארו פנים דפנים דזל, להמשיכו עם היקה דניקוד חיריק להורידו, להוציאו עם פיו דזל, לתנא מנשיקה לפי הדנוק, אור מקיף ליוד ספירות, דכל ספירת קו ימין, חכן דנקודת הפנים דנוק. בקיצור, כן, אז הפסקה הראשונה זה האור פנימי שזה ההוויה, הפסקה השנייה זה האור מקיף שזה היקה, שניהם זה האורות של הנצח, מהנצח דזל, לחכן דנוק. בסדר? זהו זה. נצח. זהו עוד זה נצח. שורה התחתונה, יכוון להעלות פנימיות חכן דמלכות דכללות האצילות ללביש חיצוניות חכן דנאי דכללות האצילות, עומדים אתה במקום חגה דכללות האצילות.
אז זה אמרנו עלייה משלוש לשלוש. כן? של המלכות, אז פה זה החכן שלה. את צמח, כל היום יכוון לצפות לישועה. כן, כל היום. בסדר? ברוך אתה השם, להמשיך אור מגר ומזעת, אך ופנים דפנים דנצר דזי, מהוויה והקיה, ניקוד חיריק דרך פיו דזי, לתנוע בנשיקה לפיה, אור פנימי ומקיף, ליהוד ספירות לכל ספירה, חכן דנוק. אז הנה יש לנו פה חוב חוג של הנצח, לספירת הנצח, ועובר לחכן דנוק. כן? מה עם הקדמה של שמה קולנו? אין הקדמה לשמה קולנו. למה אין הקדמה לשמה קולנו? טוב. מעניין, אה? טוב. שמה קולנו. שואלים אותך, ציפית לישועה? תגיד כן. איזה ישועה? ישועה פרטית או שאלה? גם וגם, גם וגם. למה? זו סתירה? או. אני חושב שאתה אומר חוב, חוב. כשאתה משתמש במושג הזה חוב, חוב. זה חוכמה בינה, אתה מתכוון. חוב, חוב. חוכמה בינה, חסדים וגבורות. חוב, חוב. חוב, חוב. בסדר? טוב. אז... שומע תפילה, בואו נראה. קודם כל יש לנו את העניין של האנה בכוח שמשולב פה, בתוך הברכה הזאת. צריך לחפש את זה בשער הכוונות. מה? יש פה לפני זה בן. כן. אז הבן, אנחנו ראינו שזה העניין של הדעת דנוג בימי החול. ראינו את זה בשער הכוונות. האנה בכוח, לא ראינו על זה בשער הכוונות איפה שקראנו. זה כמו הבן, זה מופיע. אני לא ראיתי את זה. בסדר? עכשיו השם הזה אחד ראש אחדותו, אז זה כתוב בשער הכוונות, בתחילה של שער הכוונות. הרב ישראל אמר שבאמת זה לא מהאריזה, אלא אמר הוא כתב את זה מקבלת החברים, קבלת הרמק. לא יודע איך הוא הגיע להשגה הזאת, אבל ככה הוא אומר. השם בן אותה... השם הזה באמצע, שהראשי תיבות של אחד ראש אחדותו, ראש איחוד, תמורתו אחד. כן. אז הרב ישראל אביחי אומר שזה לא מהאריזה, אלא מהרמק. לא יודע מאיפה... הוא מכוון אותו? לא, לא. אצלו, אם זה לא כתוב ברשש, אז לא מכוונים. אין בכלל שאלה. אין אהבה אמינה. אין שום דבר חוץ מהרשש בעולם. כל השאר בטל ומבוטל. הוא מתחדש הרבה ברכה בשעה. חידושים שלו, אבל הכל נקי, סולת נקייה. היום גם בתוך ליל 18, גם איזה פתאום איזה... לא, אתה צפץ לי כזה, זה כמעט רשת תרייג בתוך ה-18. אני רוצה לשמוע, אבל בוא ננסה להתרכז פה. הפותח את ידיך פה, זה אותו פותח את ידיך כמו שהיה לנו בתחלה של שדיברנו על אשרי. אתם רוצים לעבור על זה שוב? או שאתם... אני לא למדתי. לא היית איתנו? אז בואו. אז נלמד את זה. פותח גימטריה שעך. מסכימים? זה גימטריה שעך, מה, סע. כן? 375 ועוד 45 ועוד 65, הכל ביחד, גימטריה פותח. אז מה הכוונה? הכוונה זה מה שיש לנו בצד... הנה, אז יש לך פה בצד שמאל. כן? שתי הוויות, שהאותיות שהן גדולות זה חטא אותיות, שזה החטא של החיוורתי. מתחת לזה יש לך פעמיים א' למד במילוי, שזה גימטריה שעה. אז השעה והחטא זה ביחד זה שעה. החטא חברתי זה איפה מדברים? אריך אנפין. אריך אנפין, זה המקום הכי גבוה, כאילו, פה. כן, כן, כן. בסדר? אז מי האריך אנפין, שיש שם שעה נאורין, מורידים את זה לשמה, שזה זע, ושם אחרי שזה נות. שיניים זה יותר נמוך מהחטא חברתי, לא? נכון. זה לא קשור ל-13 מידות? קשור. איזה מידה? שמינית?
מה אתה אומר שחטא יוצא מהאריך? יוצא מהאריך, כן. הערה שיוצאת מהאריך מגיעה לזון, כן. אז זה קשור השיניים לזקן? זה התיקון השביעי מתוך השבע. מתוך השבע. שתי פעות, לא? מה? לא, זה הטרין תפוחים. הטרין תפוחים. אוקיי, אז חטא חברתי, זה, לזה, וכל זה לענות, כל זה באצילס? אצילס. זה בתיקון באמת אין תפוחים. זה יורד מהחברתי כבר, מה פעמים לזה, מי זה לנו. בסדר? את ידיך, אז פותח את ידיך ראשי תיבות פאי. כן, מכאן רמז שצריך לאכול פאי לפני התפילה. גימטריה, הוויה עדנות, כן, 91. להמשיך שפע מיהודה הוויה עד חוכמה דזה, עד על ידי דרך אהבה תפארת שכולל וק, יהודה עדני יסוד ענוק, בסדר? אז הנה יש לנו פה בצד שמאל, חוכמה, וק, יסוד נוג. מי היוד שזה חוכמה, דרך הווק, ליוד האחרונה שזה יסוד נוג. רק רגע, כל הכוונה הזו שפותח את דרך הזה לא תלוי בתפילה הזאת? לא. מה, אני יכול לעשות את זה ישר, איזה שומע תפילה פותח את ידך? כן. להגיד, להגיד פותח את ידך? כן. למה לא? למה זה מתחבר? תפילה, לפרנסה. כי הוא אמר להגיד, זה בלי התפילה לפרנסה. אתה יכול, הפתח את ידיך בעצמו, זה תפילה לפרנסה. נדמה לי שרבי חיים וולוז'י, נדמה לי, ראיתי אולי ברור חיים, ועל פרקי אבות אם אני לא טועה, אז הוא אומר שפותח את ידיך זה עיקר הבקשה לפרנסה, שיש לו אדם. אומרים את זה כל 18, 3 פעמים ביום? זה לא בידי גדר חיוב, אבל למה לא? ראיתי אולי מישהו אמר עם דיסקין, אז הוא אומר שאת ההוספות של אחד מוסיף לעצמו, שלא יהיה קבוע, כדי להראות שיש את המטבע ברכה של אנשי כוסטר. אני שומע, אני שומע, אבל בכל אופן, אתה יכול להגיד, אתה יכול מדי פעם להוסיף את התפילה לפני, ומדי פעם לא להוסיף את התפילה לפני. חזרת השס לא אומרים את זה, נכון? לא, חזרת השס. אמרת מהיוד ליוד. אני כאילו, אתה יכול משהו פשוט כזה, שמכוונים מהיוד הזאת ליוד הזאת. זה מה שאמרת. זה כל זה, וכל האותיות כאילו בדלת, וזה שווה עכשיו. זה אותו כוונה של הלחם לאישה, לא? שעושה את הפציעה, כן? להמשיך שפע ומזון מחוכמה דזה, כן? מה יש לנו פה? יש לנו פה אב, מלא ומלא דמלא. חתך, סואל שזה החילוף של הפאי, שזה שווה את ההוויה הדנות. למה פה זה סואל ושם פאי, כאילו מה? יש גם את זה וגם את זה, זה כוונה וזה כוונה. אז איך טוב, פותח, פותח את ידיך, ככה? לא. בוודאי לא עם ההתנות האלה של הראש. למה? למה לא? בעין אחת זה סואל, בעין אחת פאי. הוא מזביע. הרב מיכאל לפעמים צוחק על זה שרסלבים שמגלים את הפאות ככה ודואגים שהם יהיו ככה כבדות כדי שהם יוכלו ככה לנפנף מהם בתפילה. בסדר? כל אחד מה שעוזר לו לכוונה. בכל אופן. אני חשבתי שפשוט מעריכים אותם כי אם עדה שהם זוהים קדימה ואחור אז הוא נותן לו בדיוק את הסידור. טוב. מסביע. מסביע, רבו יסייו, מסביע, להמשיך מזון, שפע ומזון מחוכמה דזה, עוד פעם, כן? אז בעצם זה אותו כוונה מה שהיה לנו קודם. לכל חי רצון, אז היסוד, הריבוע שם אב, זה בחינה של יסוד אבא, וקסה זה יסוד אמא, ושניהם ביחד משפיעים לרחל, שהיא... מתקים את רחל. כן, מתקים את רחל. את הדינים שזה המנצפח והשח, כן? למה זה מבחינת ריבוע? מה? למה? יסודים זה קסה? יסודים זה קסה. זה אח די יסוד אבא, למה? איך אגב לא הבנתי שום דבר מהרפח הזה שהפנית אותי כתבלה. טוב, אז בעזרת השם נחזור לזה. זו שאלה? מה?
אתה שואל למה זה ריבוע? למה זה אח? כן. בסדר. איפה אתה רואה ריבוע? איפה ריבוע? איפה ריבוע? באופן כללי, לא כל ריבוע זה אח. יש בחינה של ריבוע שזה עניין של השפעה לעולם התחתון או הפרצוף התחתון. אני אגיד לך מה אני חושב. כן? יש פירוש לגבי הנושא שלי של הערות של תוקמים בשמאל די סוד אבא. שזה היה רב ו... אני רוצה להבין את השאלות שלו, הוא שואל שאלות, חשוב לי להבין אותן, אבל אני רוצה גם ליהנות מהתירוצים. אני מבין שהוא שואל שריבוע זה סוג של הסתרה. איך אתה אומר לי הסתרה במקום של שפע? זה מה שהוא שואל? משהו כזה, כן. כן, זה ריבוע, אתה אומר הסתרה, אתה אומר שהחור זה הסתרה, בסדר. כתוב בעמי ועל. כן, וזה רק בסדר לשמוע כי למדתי את זה אתמול, כן? אבל עכשיו אני חושב על זה שבאמת, כן, נאמר שמה שלקראת הזיווג, יוצא בת קול ואומרת כאילו שבואו לראות את מי המלך. עכשיו, בסוף דקאלי, שרוצה לנדוק מהאחוריים, כן, הוא מסתלק. ומי שתופס את המקום שלו זה יעקב, כן? אז יכול להיות שהערה כאן, בבחינת אח, זה למקום יעקב. אולי ככה צריך להגיד את זה. במקום יעקב? למקום של יעקב. כן, לקראת הזיווג. יפה. כן. שאל את הרבה שלך, תקבל ממנו הסכמה, ויש לך כוונה פרטית משלך למהלך פה. כן? אולי יש לך אותך. אני יכול לדעת גם תירוץ. נו, בכבוד. שזה כאילו, שאנחנו דברים על פרנסה, יש לנו עניין של צמצום. שאתה אמור להוריד את זה למקום שהוא שמאל קצת. כי רבי נחמן אומר שהשם רוצה להוריד פרנסה לעולם, הוא מביא איזה מרשול על ידי הצדיק, שהוא נופל לאיזה רגע לשמאל בשביל להוריד, שזה צריך לראות במקום הצמצום. כן, אז זה מגיע עם הצמצום. שומע? לא, אדם, כשעושים לו, נותנים לו פרנסה או נותנים לו שפע, אז נותנים לו צמצום, כאילו ניסיון. נותנים לו ניסיון עם כעס. כן, כעס. שזה צמצום. כן, זה רואים את זה בחוץ. טוב, לכל חי רצון ראשי תיבות רחל, גימטריה בית פעמים דמעה, שהם כוחות הדין, שח ופר. נמשיך הערה מרצון עליון שהוא יסוד דעה בריבוע ויסוד דעים הריה עקי ידי ידין. נמתיק את רחל ואת בית דמעות הנזכרים. מה אתה שואל? מה אתה אומר? עכשיו מבינים מה זה דמעתה מצויה. שח ופר זה לא פשוט דמעה מצויה. כן. איפה זה הסיפור הזה עם זה שנפל מהגג? ביבמות, לא? נפל עליו במקדש, לא? מה? שאשתו בכתה. שתי דמעות. מה, מכירים את הסיפור הזה? שהיה צריך להגיע ליום כיפור. הוא היה צריך להגיע והוא לא הגיע, אשתו בכתה והוא נפל מהגג ובאמת, כן. אז הנה יש לך פה שאמרנו שהוא בשלום בית. אז אתה רואה שאתה להגיע לאישה, אתה צריך לרדת את הצמצום. זה אחד הדברים שאתה רואה בחיים, שאתה מדבר עם האישה, אז אתה לא יכול להישאר במקום שלך ולדבר את הגבוה גבוהה. אלא אתה צריך לרדת למקום שלה, נשים דרגה. אתה צריך לדבר איתה בשפה שלה, בשביל להרומם אותה. אתה שח ופר, גם התחיל לבוא לי איזה נצנות, צריך לפתח את זה, לא היה לי זמן, כאילו אני באמצע השמונה, כאילו התחלתי 18 ופתאום זה בא לי. שאני אומר, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, שזה יוצא יוד יוד, והאלף של אברהם, יוצא 21, ועם הקודש הבריחו, אלופו של עולם אחד, יוצא 22, כאילו כבית אותיות. מנצפח, חמש, כי נגיד אמרתי כאילו שלוש אימהות ושני השפחות, חמש, וזה פר ושע. עכשיו לך תדע, תעשה גיבה, תעשה איזה משהו. יפה, יפה. שאדם היה כאילו כזה, איך לא נקרא, אפרים כזה בבית ספר, איך קראו לו, מרובע. כאילו כמו ריבוע. עם האישה אתה צריך להיות מרובע. מה שהיא אומרת, תעשה. כל דבר שהיא אומרת, תעשה, בדיוק בשביל. ככה אתה ממשיך את הדיני. טוב, 196. רבוי זי, עד כאן, הקפה א' ב' ג', בואו, 196, רבוי זי, 196. ברוך אתה השם, יכוון לעלות, תהיו איתי, תהיו איתי, רבוי זי, הלו, וואו, אתם איתי? נו, נו. רבוי זי, אני קורא אתכם לסדר, די, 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 די. אנא בכוח, אנחנו צריכים לעבוד על זה, נחפש את זה בשאר הכוונות.
ברוך אתה השם יכוון לעלות פנימיות, חכן בגה דתי דחבא דכללות הבריאה והם כללות פרצוף עתיק ונוק עריך ונוק, ללביש פנימיות עצמם שעלה כבר ולביש בחיצוניות חכן בגה דתי דמלכות דכללות האצילות. זאת אומרת, עד עכשיו היה לנו לעלות את המלכות דכללות האצילות, עכשיו אנחנו מגיעים לעלות את ראש הבריאה, כן? אני ב-196. מה, בסדר? אנחנו סיימים עם האצילות עכשיו? לא, לא סיימנו עם האצילות. מבחינה של העלייה מ-3 ל-3, אז אנחנו עכשיו, ראש הבריאה עולה למקום ש... נו, של המלכות האצילות. בסדר? ממשיכים. יכוון להמשיך הערה מ... תת... נראה לי שהיה צריך להיות תת במקום תף. תת פרקין תתאין. מה? תף פי, מה זה תף פי? טרין פרקין תתאין דתיפרת דזה דאחו פנים דפנים דפרצוף חוג חוג דמאו בן דמאו מאו בן דבן, נכון? בגלל שזה קו האמצעי. דפרצוף חוכמה דקטר דבינה דחוכמה דזה ליוד ספירות דקטר דאחו פנים דפנים דמאו בן דמאו מאו בן דבן דנוד הפנים דנוב. בסדר? אז מהשליש, מהשני שלישים התחתונים של התפארת של הזה לכתר דנוק. זאת אומרת, אחרי שהיה לנו מהיסוד לחכן דנוק, ומההוד לבגה דנוק, ומהנצח לחכן דנוק, אז עכשיו אנחנו יכולים עוד פעם להגיע לתיקון של הכתר דנוק מהתפארת. בסדר? למטה, יכוון להמשיך הערה, מוכין דאימא, שבתפארת דזה, אמנה נחיד יחידה, ליהוד ספירות, דפרצוף הכתר, דנוק. כן, אז כן, הוא כן בעצם נותן את הכלי אמצעי חיצון, נכון? הם לא רוצים שתשתגע. שאלת. זה במקום יסורים. אנחנו מתורת חכם, זה בחינת חוכמה, זה רק ערור, רק ערור. אנחנו לא שומדים חום. האמת שאני שמתי לב שיש איזה משהו כזה אצל מקובלים שאוהבים רוח עם קירו. אמרה אביחי ככה כל הזמן. הרב אביחי ככה גם כן, וגם הרב עדס כל הזמן יש לו מזגן נייד כזה ששמים לידו. יש איזה משהו כזה, שיש יש, יש ברן כזה, יש, יש, יש פנימי ש... אני יכול להסביר לך, אני פרשן לעניין קובלים, אני יכול להסביר לך את הסיבה. יש לו כמו גחלים, הוא צריך כדי להעביר אותה את הרוח. יש לפי האלקטרוניקה ולפי הקבלה. לפי האלקטרוניקה, כל שהמעבד יותר גדול, צריך להתקירו יותר גדול. מאבד יותר גדול, צריך לפי הקבלה, יש ספר שנקרא ראשית חוכמה, שאתה מכיר אותו. והוא משבח את צפת, צפת הספר, אני לא יודע אם יש ספר שמשבח את צפת כל כך, כמו שהוא משבח, האוויר של צפת וזה. אחד הדברים שהוא מדבר על האוויר של צפת, איזה אוויר משובח, שהוא משבח את האוויר של צפת, הוא מביא שאדם נפטר, אז האוויר כבר משובח, שזה יוצר את מעיף את הקליפות מהר. הרי יש את התהליך של הזה, אז זהו, אז העניין של המעברר, זה משחרר להם את הקליפות של המעברר. אז המעברר מעיף לנו אוויר של צפת, ברוך השם. זה הסוד של המעברים, הבנת? כל המקובלים עושים אוויר של צפת. צפון שהם מתפלים. יפה, יפה, חידושים. עוד הגעתי לדרגה הזאת. חידושים, חידושים. אז זה כהוויה בניקוד תפארת. מטרין פרקין תתאין דתפארת דזה, יש לנו פה כלי אמצעי וחיצון של תפארת דזה, לגימל כלי כתר דנוק. יש? כן. הסכמים? מצוין. זה אמור להיות שתיים רק? אור זה כתר? מה אתה שואל? זה אמור להיות רק כאילו ששתיים הולכים לשלוש? כן, נכון? כן. שני פריקים הם התחתונים של התפארת דזה, הגימל כלים של הכתר דנוק. זה המקום עכשיו שהיא לוקחת ללאה.
כן. כן. שמה התפילה, אז למטה יש ניקוד תפילה להעניק יעטוף. כן. מאיפה זה? זה יש איחוד בשער אורך הקודש, חלק מהתיקון של בעל השטיש. לא יודע מה הקשר פה, למה זה נכנס פה, אבל זה מופיע שם. יש פה כמה זה המקור של מצאתי. שזה פשוט, לא כל כך מבין. איזה צדיק? בניקוד. לא, אין שם כמעט. צריך להיות שם עוד חריק. חריק צריך להיות שם. אז השם הזה מה זה? קבלת תפילה? בצדיק צריך להיות חריק? כן. בצדיק ספית חריק? כן. זה תפילה בעד כן. מה? אני, לה, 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 להבנתי, וזה ברבון מוגבל כמו שאומרים, אז העניין שאם יש מישהו שהוא פגום בפגם הזה, אז זה יכול לעכב את התפילה שלו. אז מכוונים את הכוונה הזאת בשביל ש... אם יש איזה משהו מהגלגול שעבר, מאיזה מישהו שקשור אליו בשורש נשמה, אני יודע מה, שעלול לעכב את התפילה, אז מכוונים את זה כדי שהתפילה תועלה. מה? יש את איש. אז גם פה צריך להיות חריק, מלפני השם יפוך סליחו. מה זה? את השם הזה? כל הכוונה הזאת פה. אבל אין את זה בראש השם. לא, זה כן אמור להיות קבץ. כי יעטוף יעיל בקבץ, לא? אבל זה לא יכול להיות שווה. מה, יוד? ניקוד תפילה להעניק יעטוף. או פתח או חטף. אתה תתקן את זה גם. אז זהו, אז זה לא יכול להיות חריק. הכוונה אתה אומר לתקן את הפגם הזה, מאיפה זה מתחיל? חריק של קי. ניקוד תפילה להעניק. איך אתה מזכור לתקן את זה בסידור? לא, קי זה בכף. ומה עם יעטוף? בצדיק האחרונה. הוא רושם, הוא רושם. יאללה, להעניק יעטוף. זה קמץ? לא יודע מה כתוב פה. זהו, אני לא רואה, אני חושב שזה אולי קמץ. איפה? איזה סימון? איפה אתה? למה יש קמץ מתחת לצדי? פה. זה לא קמץ. מה זה? זה נראה כמו קמץ. זה חריק, חריק. חריק. לא יכול להיות, אבל יעטוף זה לא יכול להיות חריק. זה ניקוד תפילה כלי עניק יעטוף. אז זה יכול להיות קמץ הפתח. אה, סליחה, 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 אני טעיתי, פתח. פתח. בתחתון יש פה פעמיים. התחתון זה חיריק, התחתון זה חיריק, חיריק, והעליון זה קמץ. זה פתח. כתוב קמץ או לא? פתח, פתח. לא. זה פתח. מה, יש פעמיים ששאלה זה? אה, זה פתח בגלל הצדיק זה נהיה קמץ. מה, זה אחד עם... כן, כן, כן. תביא לי את זה, אוי, אוי, אוי. תעשה לך איזה סימון שהוא יראה איזה... אני עושה, אני עושה. שהוא יסתכל. אה, זה היה... לא, עכשיו להתחיל? נו, לא עכשיו ומתי? מה, פה קמץ זה פה... פתח, לא קמץ. אז מה, פעמיים? פתח, לא קמץ, פתח. פתח, אבל פעמיים מכוונים את זה? כן. יש כוונה בשם רבי נפתלי מפשיץ בפרקת ההבנה שלא ישנו את תפקידם, אשי תראות אשתי. מי שלא מסודר להווסת שיש לזה, אז צריך תחשת שהבעלה יכוון ושלא ישנו את תפקידה, שזה יסדר את זה. אז פה גם יש את הראשי תיבות הזה. אתה עכשיו שומע תפילה לאשתי, ולפי הקריאה באדנות, הבעיה באדנות זה אשת. אבל זה הקשר. מה אתה מתכוון שלא תשנה לי סתם? שהזמן שלה? לסדר את זה, שיהיה מסודר, שיהיה בסוף קבוע. אשתי, נכון? יש לך את השם שומע את התפילה? כדי לכוון על אשתך, אני מחכה לך. שלא ישנה תפקידה מולה, בגלל שלא זה, שאני אגיע פה בבית. זה גם זה. יפה. טוב, עכשיו עוד דבר אני אגיד לכם, שהשם אדני הזה בסוף, של השורה העליונה, אז זה יש קצת הרבה להעמיס עליו. בסוף פרשת תולדות, אני חושב, בשער הפסוקים, אז יש שם הפסקה, כן, יש שם הפסקה שהוא מדבר על על אתר ויעתר יצחק נוכח השם. אז כתוב ש... כן, אז הוא אומר שמה שהוא התכוון למזל העליון, להמשיך, שבו תלויים הבנים, להמשיך ממנו שפע של בנים.
וזה, והוא אומר, זה המזל העליון, זה היוד העליונה של האלף דעדני שבתפילה. ככה כתוב שם. אז אני פעם, לפני שזכיתי לבן, אז מאוד התעניינתי בכוונה הזאת, ושאלתי את הרב ויכל, מה זאת אומרת היוד של האלף של עדני שבתפילה? איזה תפילה? איזה שם עדני בתפילה? יש מלא שם עדני בתפילה. על איזה מדובר? אז הוא אמר לי שזה השם הזה. שזה העדני הזה. לא יודע מאיפה, אם זה מסורת או זה, בשבילו, אבל בשבילי זה המסורת שלי. שהעדני הזה... איזה עדני? של מה? העדני הזה פה, השורה העליונה, הצד השמאלי שלה. איך? אה, אוקיי. העדני הזה... שומע תפילה? אז הוא אמר שזה מה שהאריזל אומר שם, העדני שבתפילה, ולכוון בעדני הזה, שהיוד העליונה זה המזל העליון, ושם במאמר הזה, אז הוא מדבר שם על עניין של בנים, אבל הוא מחבר את זה לעניין של בני חיי המזוני, ולא זכות עליהם אלה, במזל התעלה מילתא. אז לא רק בנים, זה גם חיי המזוני. זה היוד של העדני שבתוך ברוך אתה השם? בשומע תפילה. בשורה הזאת של התיקון הזה, שאמרתי לכם, אז העדני הזה, היוד העליונה של האלף, זה המזל העליון, שזה נקרא מזלה, שבו תלויים בני חיי המזוני, אז כל אחד יכול לכוון להמשיך משם מה שהוא צריך, ובנים, פרנסה, רפואה וכולי, וזה, ולפי, כן, צריך להשלים. להשלים את החסר, יש פה הרבה כוונה שאפשר להמיס על זה, כל מיני כוונות של ה... כן, למשל, כל האיחוד של נוצר ונקה. זה גם כן עניין של המזל העליון והמזל התחתון. אפשר בתוך היוד העליונה הזאת לכוון את המזל העליון, ואז בתוך הוו כביכול את כל החלק של בין המזל העליון למזל התחתון, ואז היוד התחתונה זה המזל התחתון, למשל. ועוד כמה, יש עוד כמה כוונות שקשורים לזה, אבל... כן, אז זה נראה שהוו הזאת בין היוד העליונה והיוד התחתונה, זה מבחינה כזאת כן, יש כמו פרסה, כמו פרסה שצריך לבכור אותה. זה גם כן מופיע בייחוד העירה של הרמח"ל, מי שמכיר, שיש את האלף העליונה שצריך לבכור את הפרסה, להמשיך את האור מהיוד העליונה ליוד התחתונה. מי שלא מכיר, אני ממליץ להכיר את ייחוד העירה של הרמח"ל. אין פה איזשהו קשר גם לגבי הנושא כאילו של התלבשות הפרצופים? מה? אין פה שום קשר, יש איזשהו קשר אולי לנושא של התלבשות הפרצופים? כאילו שאנחנו עכשיו מלבישים חיצוניות של דם לחוד אחרי אותה הצילות? שמה? מה אתה רוצה להגיד? אנחנו לקחנו את כל העולם הבריאה. נכון? ועשינו המשכה בעצם. עכשיו אנחנו מלבישים כאילו את העולם האדום. אולי מפה נוצר הקשר בין העדני שבבחינת... הבנתי מה שאתה רוצה להגיד. יפה, יפה, חידוש יפה, חידוש יפה, תוספת יפה. הוא אומר שהעניין של מה שהכוונה של העלייה משלוש לשלוש, אז אמרתי כשהגענו לזה, שפה עולה הראש הבריאה, שזה עתיק ונוג, עריך ונוג, של הבריאה, ומלביש על המלכות של עולם האצילות, שהיא עלתה למעלה קודם. אז הוא אומר רזיל שהאדנות הזאת היא, זה המלכות הזאת של האצילות, והיא משפיעה על העולם הבריאה שמלביש עליה, ועולם הבריאה זה כבר שייך לעולמות התחתונים, אז משם זה כביכול עושה, יש יותר אפשרות להמשיך את זה לדרך העולמות התחתונים אחרי שעוברים את החיבור הזה של האצילות והבריאה. בסדר, אני יכול לשמוע. יש למטה מילוי של אב הושג שמסתיים בבן. כן, כן. כן, זה חיבור של אב ובן, כן. כן. אז זה חלק מהייחוד הזה שאמרתי לכם בשער רוח הקודש. זכור לי שיש כוונה, אבל לא רואה אותה בסדרה. שהשם שפתיי תפתח זה גם כאן ראשי תיבות אשת. נכון. ומעריזה? כן, זה גם כן באותו תיקון. אז גם פה, זה ככה, זה אותו דבר פה. כן. בסדר? אנחנו ממשיכים קדימה. 197. אז בכוונת בין המצרים לא נלמד עכשיו, נשאיר את זה כשנגיע לבין המצרים לנדר. מה? יש כוונות של חגים בבין המצרים.
מה, אתה אומר, אתה אומר, כן, הבנתי אותך, הבנתי משהו, כן, כן, אין חינם, בעזרת השם, בעזרת השם. אז אנו אדרבה, אז אנחנו לא צריכים ללמוד את זה עכשיו. על ידי זה התהפכו אותי יוצרה לרחמים ויהיה רצה. בסדר, זה העיקר. אז הנה, רצה, זה אלוקים במילוי ההין. ראש חודש. אין הרבה מה להגיד את זה, על זה רק צריך לכוון את זה כמו, כמו שזה כתוב בראש חודש. בסדר? מסכימים? ממשיכים ל-198? ברוך אתה השם? מה? מה אתה רוצה להגיד? כל פעם אומר חצי משפט, תגיד מה שאתה רוצה להגיד, מה... במקום להגיד החצי משפט של הפתיחה. לא, אני מנסה להבין כאילו מה הקשר בין כל השמות הלוקים האלה לראש חודש. בראש חודש יש דינים שצריך למתק אותם, כמו שבראש שנה יש דינים שצריך למתק אותם, ודאי. חשבנו שראש חודש זה לא מותח חנון. מה צריך למתק? ראש חודש, ראש חודש זה לא זמן פשוט, יש הירח מכוסה, אתה רואה שזה... בסדר, אבל זה עניין שהלבנה היא לא במילואה, מבחינה של דין. התחדשות, אבל בכל אופן יש דינים שצריך למתק אותם, זה סיר של ראש חודש, מה זה סיר של ראש חודש? גם כן, למתק את הדינים, נכון? קטרוג הלבנה, זה גם כן משהו שמתעורר כל ראש חודש. העניין הזה של לחיום העתיד את עצמך, כל מה שדיברנו שם. אני צריך לכוון למתק אותם או שאני צריך לכוון אותם? אתה מכוון אותם, אבל על ידי זה שאתה מכוון אותם, אז הם מתמתקים, הדינים של ראש חודש. התף י"ד הזה, שהגימטריה של שם י"ד, זה עניין מסוים? זה הגימטריה של ראש חודש. כן, לא, אבל לא חוץ מזה ש... יש לזה עוד עניינים, זה קשור לשמות של היסוד, שקי במילוי, לא? זה עניין של היסוד, אז יש ייחוד של ראש חודש. טוב, חבל שהחלפת. חבל שהחלפת אם ככה. נראה לי שהכסה קנה פה משהו לא בסדר בו. מה הבעיה? נראה רגע. אתה עושה, רגע, זה לא שילוב, זה פשוט כסה קנה ונפרד. צריך אולי טיפה לעשות טיפה יותר רווח, חשבתי שפה זה איזשהו שילוב שצריך להיות פה. לא נדר. חבן פה קצת. טוב. נוסח אשכנזי זה לא מסתדר הר. יום ראש חודש זה נכון, נכון? הספרדים... היי? אז זה נכנס מנוסח אשכנזי, היי, לא? אתה אומר שב... נראה לי של הספרדים אלה. ראש חודש הזה, אתה צודק. מה אמרת? בנוסח של ה... אבי ההיא. כן, לא ראש החודש, ראש חודש. נכון. הספרדים אומרים. בסדרים אשכנזים מסדרים את הכבוד. אשכנזי אומר, מתקן לנו את הנוסח של הספרדים, אני מתפלא עליכם. איי, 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 איי. כנראה זה נכנס מכן אשכנז, וחשבתי באמת איך הרב סידר את זה לאשכנז. כן, אין החינם. טוב, בעזרת השם שנזכה הלאה. 198, אתה ברחמך הרבים, מרחם עלינו, שם אלוקינו, ברוך אתה השם. להמשיך הערה מחכן דנצח, דאחו פנים, דבנים, דפרצוף, חוב חוג. דה בן, דה מה, דה חוכמה, דה בינה, דה תבונה, מלבש בכחן, דה נצח הראשון העליון, שהוא פרק האלף, דה נצח דה זה, שעלה לחסד דה זה, שמוכין והנרנחי דה חיות, דה חיות ונרנחי דה נפש, נרנחי דה חיה, נשמה דה נשמה, שבנצח הנזכר דה תבונה, לחכן דה נצח, התחתון דה זה, שהם טרין פרקין, תתאין דה נצח דה זה. ברור, נכון? כמעט, כמעט. הייתי כמעט סגור את זה עד הזה. טוב. זה צריך להיות דברים בשביל זה. דברים, הם יודעים את כל הניקודים. אבל פעם אחת, לא, פעם אחת הנסגר הזה, זה הולך, זה בסדר. טוב. אז זה שהכחן את הנצח, זה הקו האפייני של הנצח, אנחנו מתקנים את הנצח, זה בסדר, נכון? אנחנו פנים דפנים, זה כל הזמן היה לנו. פרצוף חוג, כל הזמן היה לנו. מהו בן דה, כן, דה בן דה מה,
למה זה דבן דמה? עכשיו, חוכמה דבינה דתבונה, אז כל הזמן היה לנו כן, חוכמה דבינה, אבל פה זה דתבונה שאנחנו משחרים את התבונה משם. נובש בכך, הנצח הראשון, העליון, שהוא פרק א' דנצח. שלום עליכם, ברוך הבא. שהוא הפרק א' דנצח דזה, שעלה לחסד דזה. בסדר? מה? לא בעניין. מה? בסדר? חכן דנצח הראשון העליון, שהוא הפרק א', דנצח דזה, שעלה לחסד. אתם זוכרים את העניין הזה של אליית הפרקין? זוכרים או לא? כן. אז מה יש לנו בעליית הפרקין? איך אנחנו בונים את החסד דזה? עכשיו אנחנו בטרין חתרין? פשוט טרין, טרין, טרין. טרין, טרין, טרין? פשטות. אפשר גם להעמיד את זה בטרין אחד, אבל בפשטות זה טרין אחד. אנחנו רוצים את הפרק העליון. נצח. הוא אומר, אבל הוא מזכיר כאן רק פרק אחד. פרק עליון דנצח שעלה ל... הפרק העליון דנצח שעלה לחסד. אתם מסכימים שזה ככה? שהפרק העליון דנצח הוא עולה להיות, להיות החלק התחתון של החסד? כן. בסדר? כן. אז על זה הוא מדבר. בסדר? פרק הזה של הנצח דזה, שאלה להיות חסד, הוא מקבל את הנצח של התבונה. נכון? ואז, ממכינו הננחי דחיו, דננחי דנפש, דננחי דחיה ונשמה דנשמה. בסדר? אז חיה ונשמה דנשמה זה מה שאמרנו חוב דבינה. וזה שזה ענן אחיד החיות, ענן אחיד הנפש. אז החיות זה מה שאמרנו שזה חוכמה. נכון? אמרנו חוכמה דבינה דתבונה. וזה שזה דנפש, כנראה בגלל שזה נצח. עשה אותו בשקט, אילי. עשה את זה בשקט. למה אני צריך את כל הקשר הזה עכשיו? למה הוא מזכיר לי פה גם את הנושא של הסדר ההשתלשלות דרך הנצח שעלה לחסד? מה זה חשוב לי? במעבר הזה. ומה זה? זה איזושהי השתלשלות פנימית? כן. כן, לא יודע אם כתבת פה משהו. זה לא טעון גניזה. אבל בסדר, בכל אופן. כבוד. בסדר? אז בקיצור, מה אנחנו עושים? אנחנו ממשיכים מהחוכמה של התבונה, לנצח של התבונה, לנצח של הזה, שעכשיו הוא חסד של הזה, לנצח של הזה התחתון. בסדר? זה בקיצור. אז המשכה דרך קו ימין, מהתבונה לנצח תזה. זה הקיצור, הקיצור העניין. המשכה דרך קו ימין, מתבונה לנצח תזה. זה הפרצוף שמעל זה. מעל זה. אז זה פה, כאילו בעצם, איזה בינה. החלק התחתון של הבינה זה תבונה. בינה מה דה אצילות? בינה דה אצילות, כן. בצד שמאל, גם יכוון להמשיך הערה הנזכר דרך לחכן. אחו פנים דה פנים דה מה, דה בן, דה בן דה מה, דה ניקוד הפנים דה נוק. בסדר? כוון לנצח שזה הנצח דקלנות בתבונה. זה לא הפרק שנמצא בתוך העליית פרקים. כן? זה הנצח דקלנות שהולך, כאילו שכביכול מלביש את כל הקו. כן? כן. זה נצח שעלה לחסד.
טוב. בסדר? אז יש לנו פה חוג חוג שנכנס לכלי הנצח ומתלבש באח החדנות, מחזיר שכינתו לציון. בסדר? אז אם אתם זוכרים שראינו את זה בשאר הכוונות, אז העניין, השינוי שהוא אומר לגבי השלוש ברכות האחרונות האלה, של המחזיר שכינתו לציון וטוב שמחה ולחנה להודות ומברכת עמו ישראל בשלום, שזה בחינה של הנייד בינה שמתלבשים בנוק. אז פה זה יהיה הנצח דימה. אומנם זה עובר דרך הנצח דזה. מה? לא, נייד בינה, זאת אומרת אימא, שהיא מתלבשת בזה ומתלבשת בנוק. אבל אז העיקר זה האימא שמשפיעה לנוק. כך הוא אומר את זה שם. שזה כאילו הערך המוסף של החתימה של השלוש ברכות האלה לעומת כל הנשיקין שהיה לנו קודם. בסדר? אז פה זה יהיה נצח, הטוב שוכר נהיה להודות זה יהיה ההוד, והמברכת עמו ישראל בשלום זה יהיה היסוד. זה קצת מוזר לגבי הנושא של מה שאמרנו שזה טרין-טרין. כן, בשיטה, כי עכשיו הנצח זה תבונה, כן, כאילו שיש לך שתיים שהופכים לשלוש, אז בעצם כל התלת פרקים הם נכנסים בתור הגב, נכון? עכשיו, אז זאת אומרת שגם בנצח וזה החדש יש את האגר שהוא הפרק התחתון בתבונה, כן? כן? ועכשיו אני מושך פה בדרך מעבר, כן? דרך הנצח העליון, הנצח שעלה לחסד, שזה בעצם החגת, כן? החגת בחסד החדש, נכון? בואו נעזוב את זה עכשיו, בסדר? זה לא עכשיו, זה הזמן והמקום לזה. נעזוב את זה. 199, מודים אנחנו לך. יכוון להמשיך אחן בגדתי דבק נאי וחגת דאח דאח ודאח דפנים דפרצוף חוב וחוג דבן דמה דבן דבן חסדים דדה דקטר דבינה דתבונה אם חכן בגדתי דבק נאי וחגת דבצל מהמוכין דבק דחוב חוג שהם יודקי דקמג הם מלובשים בהם ובתוכם העבירות המנוקדות שהם נען החידנה נחיד הרוח דנשמה דנשמה לכן בגדתי דחוב דחבד וחגת... זה כבר את השאר הכוונות? צריכים לראות את זה בשאר הכוונות, כן. ועכשיו מתחיל בלגן גדול, לא? כן. חבת וחגת דחוב וחוג דבן דמה ובן דבן דפרצוף אח דאח ואח דפנים חסדים דדת דבינה פנים דפנימיות דזה. טוב, אז זה כל הפסקה הזאת היא זה בעצם אנחנו חוזרים למערכת הזאת של הקריאות וסקיפות, כן? אז דיברנו על זה כשלמדנו את הברכה הראשונה, נכון? ברוך אתה השם וברוך אתה השם מגן אברהם. אז שם דיברנו על הקריאות וסקיפות. אז בואו קצת נזכר בעניין הזה של הקריאות וסקיפות, ובלי נדר שבוע הבא נתעמק בעניין ונראה את השאר הכוונות בלי נדר ונדבר על הדברים יותר באריכות. אז היום קצת בסדר נדבר קצת על נזכר בכללים האלה של של הקריאות וזקיפות. אז אמרנו ככה, אמרנו שיש לנו כל פעם קריאה של הגוף ואז של הראש. פה לא, אבל רגע, קודם כל נגיד את הכללים, אחר כך נדבר על פה. קריאה של הגוף זה אהבה, קריאה של הראש זה אגר. כן? אז פעם ראשונה שאנחנו... כן, אז הקריאה והזקיפה, הקריאה, שתי קריאות הראשונות. קריאת הגוף זה בחינה של וו להי. כן. קריאת הראש זה יוד להי. אבל אמרת שפה את היוד של היי אנחנו... רגע. אחר כך הזקיפה. אז אמרנו ה' ל-ו', זקיפת הגוף, זקיפת הראש, ה' ל-י'. נכון? כן. יופי. עכשיו, אנחנו אומרים שה-י' זה בחינה של אבא, וה-ה' זה בחינה של אמא, וה-ו' זה בחינה של זה,
ואיזה בחינה של נוק. בסדר? ואנחנו צריכים להמשיך את המוחין, שזה חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. שהעכוז א' זה חוכמה, והעכוז ב' זה בינה. ופה העכוז ג' זה חסדים דדעת. נכון? זה מה שכתוב פה גם כן, חסדים. והעכוז ד' זה הגבורות דדעת. רגע, שוב. ברוך, חוכמה. מגן, בינה. מודיעים, חסדים, הטוב, גבורות. זה המוחין כל זה. זה המוחין. אז אנחנו מחברים את מה שאמרנו קודם של אבק וגער לעניין של המוחין. כן? אז בקריאת הגוף זה אבק דמוחין. איזה? של אקיה. אחר כך קריאת הראש זה אגר דמוחין, זה אקיה. זקיפת הגוף זה אבק דמוחין דהוויה. זקיפת הראש זה אגר דמוחין דהוויה. אז כשאנחנו אומרים שברוך זה חוכמה, דיינו, אב וקסה. מגן אברהם זה בינה, דיינו, סג קסה. פה מודים, אז אנחנו נראה לכל האורך שזה מה קמג, זה חסדים לדעת. והטוב זה גבורות הדעת, אז זה בן קנה. בסדר? זה מבחינת המוחין. אז עכשיו נחבר את הכל ביחד. עכשיו נחבר את הכל ביחד. בקריאת הגוף זה וק דה קמג. כן? מה זה וק דה קמג? חוכמה. יוד קי שההי במילוי א'. כן? עכשיו, אז הכפיפת הראש היה צריך להיות. אין לנו פה. נכון, אמרנו שאין לנו פה את הגר. אבל אמרתי לכם שבמקרה שבן אדם הוא יודע שהוא כנראה לא ישמע את החזרת השעץ, אז הוא יכול לכוון את זה גם כן. אז אני ככה מכוון. אני מכוון פה גם את הגר. אפילו שצריך לכוון רק וק ואת הגר בתוך העמודים דרבנן, אבל אני בדרך כלל לא מגיע לעמודים דרבנן הזה, אז אני מכוון את זה ביחד עם הווק. כמו כל הקריאות וזקיפה. בסדר? אבל מי שיודע שהוא הולך לשמוע את החזרת השעץ, בסדר? מה? שלא יהיה רק רציני. שלא יהיה רק רציני. בסדר? אז וק של הקריאה זה יוד קי דה קמג. קריאת הראש, שהיה צריך להיות במודין דה רבנן, זה יהיה א' קי דה קמג. זקיפת הגוף, מה זה יהיה? מי יודע להגיד? לוואר וליוד. זקיפת הגוף, מבחינת המוחין, זה יהיה וווקי וווקי דמה וווקי דמה. זקיפת הראש יודקי דמה. בסדר? בסדר? זה הסיכום. מה שאני אומר עכשיו זה הסיכום. בסדר? עכשיו יש הקלטה, יש הקלטה. הנה, מה אני עושה? תשים, אין לי בעיה, מה שאתה רוצה. בסדר? אז זה באופן כללי הכוונות. כמובן שיש עוד כוונות של הקריאות וזקיפות, אבל מה שאמרתי עכשיו, זה פחות או יותר מה שכתוב בפסקה הזאת הראשונה שקראנו, למרות ששם זה נראה יותר מסובך. אני ניסיתי להגיד את הדברים יותר בפשטות. בסדר, עכשיו מבחינה של האח ופנים, אז זה קצת בעיה. למה? כי לכאורה צריך להיות פה בחינת פנים. פה יש לנו אח דה אח דה אח דה אח ואח דה פנים. אז איפה הפנים מדברים לעסקים? אז לפי המסורת שלי, ההשלמה של האח דה אח, טוב, אני נראה לי שאני מסבך אתכם עכשיו, תפסת מרובה לא תפסת. לא אמס עליכם עכשיו. אבל בכל אופן אני אגיד לכם שזה שאלה, בסדר? איך מתחלק העניין של האח והפנים? זה שאלה. באופן כללי אנחנו אומרים שהקריאות זה קשור לאח והזקיפות זה קשור לפנים. זה אמרנו.
זה, זה כן. אבל בתוך ה... כן, להגדיר את זה שזה אח דה אח ואח דה פנים, זה לא פשוט. אבל ככה כתוב פה, אז נשאיר את זה ככה כמו שזה. בסדר? הקריאות לאח, מה אמרת? הקריאות לאח. קריאות זה הבחינה של האח, והזקיפות זה הבחינה של פנים. זה ברור. עכשיו, איך זה ממשיכים את זה משם, זה שאלה. טוב? טוב מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. סיימנו ומונים אנחנו לך. טוב מאוד.